הפרשה שלנו, פרשת ברכות, שיעקב אבינו מברך את השבטים, אבל לפני פרשת הברכות יש הקדמה שיעקב אבינו מברך את הבנים של יוסף. וההקדמה הזאת מלמדת אותנו מה זה ברכה. היום כל אחד רק מחפש ברכות, ברכות, ברכות. יעקב מברך את הבנים, אפרים ומנשה, סיכל את ידיו, שם את אפרים, שם את יד ימין, מנשה את יד שמאל, מתלונן יוסף, מנשה הוא הבכור, ולמה אתה מברך על יד ימין את אפרים? אומר לו יעקב אבינו, ידעתי, בני ידעתי, גם הוא יהיה לה, מנשה גם יהיה חשוב, וגם הוא יגדל. ואולם, אחיו הקטון, אפרים, יגדל ממנו, וזרעו יהיה מלוא הגויים. לכן הוא מברך אותו. ואז נשאלת השאלה, טוב, באנו ליעקב, מי יכול לברך יותר מאשר יעקב? אז תברך שהוא יהיה הגדול. תברך שיהיה מנשה הגדול. כעת באים לקבל את הברכה, כעת באים לקבל את העתיד. אומר רבי ירוחם, ברכות לא, אין, זה לא קופסה שמונחות אצל הצדיק בצד והוא מוציא ברכות והוא מחלק אותה. דבר כזה לא קיים. אין דבר כזה. יעקב אבינו לא יכל לברך את מנשה שהוא יהיה הגדול. יש לכל אחד שנברא בעולם, יש לו ייעוד ותפקיד. והייעוד והתפקיד, הקדוש ברוך הוא נתן לו טבע, נתן לו מידות, שבהם הוא יכול למלא את תפקידו, את הייעוד שלו. אפרים היה צריך להיות לפי התפקיד שהקדוש ברוך הוא הועיד לו, הוא היה צריך להיות הגדול יותר, וכך הועיד אותו הקדוש ברוך הוא, והוא נתן לו את הכוחות להיות את הגדול יותר. יעקב אבינו לא יכול לשנות, זאת הבריאה, ככה הקדוש ברוך הוא ברא. יעקב יכול לשנות מה שהקדוש ברוך הוא ברא, אלא שנשאלת השאלה, אז בשביל מה צריך לברך? בין כך זה הרי התפקיד וזה הייעוד שלו. כי הניסיונות של הבן אדם בעולם באות להכשיל אותו בתפקיד שלו. גם הניסיונות זה לא לכל אחד אותו ניסיון. דווקא זה התפקיד שלך. זה אתה צריך להיות. פה בא היצר ומכשיל את הבן אדם, אפילו אם הוא מכוון אותו לתפקיד שהוא לא נועד לו. זה גם ניסיון היצר. זה גם ניסיון שבא להכשיל אותו. הברכה שמברכים אותו, שיהיה לו את עשייתא דשמיא, שיוכל למלא את אותו תפקיד מה שהקדוש ברוך הוא הועיד אותו. על זה יש ברכה. אין ברכות על דברים אחרים. זה כך אומר רבי ירוחם. איש אשר כברכתו ברך אותם, כך מסיימת התורה פרשת הברכות. מה פירוש איש אשר כברכתו ברך אותם? אומר רש"י, הברכה העתידה לחול. הוא בירך אותם, יששכר חמור גרם רובץ בין המשפטיים,
זהו צריך להיות, ובעזרת השם הקדוש ברוך הוא יעזור לך שתוכל להיות חמור גרם רובץ בין המשפטיים. הוא לא יכול לברך אותו שהוא יהיה מלך, אפילו יעקב אבינו, הוא לא נועד למלכות, יהודה נועד למלכות. כל אחד ואחד בעולם יש לו את הייעוד, יש לו את התפקיד, את זה הוא צריך לעשות. אבל מצד אחד על זה בא הניסיונות שהוא לא ימלא את התפקיד שלו, שיעשה דברים אחרים, אפילו שאולי יעשה דברים טובים, אבל לא מה שאתה נועדת לזה. שהוא לא יעשה מה שנועד, ועל זה צריכים את הברכה, ועל זה יעקב ברך את השבטים, ועל זה יוסף מברך את אפרים, יעקב מברך את אפרים, ומנשה את הברכה שראויה להם. ואפרים היה נועד לזה. אומר רבי רוחם, לא שייך שתחול ברכה למה שאדם לא נועד בשבילו, למה שלא התפקיד בין של הבן אדם. אם היה אפשר לשנות, מי לנו יעקב? יעקב אבינו לא יכול. מי יכול לברך יותר מה שיעקב? הוא לא יכול לברך? לא משנים את הבריאה, אי אפשר עם ברכה לשנות את הבריאה. המשנה במסכת סנהדרין אומרת, כשמאיימים על העדים שלא ישקרו, אומרת המשנה, כיצד מאיימים עליהם? אומרת המשנה, אומרים לכל אחד ואחד, ראה, הקדוש ברוך הוא ברא בני אדם, כולם נבראו מאדם הראשון, וכל אחד ואחד יש לו צורה אחרת. מדוע? כי כל אחד אומר, בשבילי נברא העולם. אם אין שני בני אדם בעולם שהם ממלאים אותו תפקיד, יש לכל אחד את התפקיד שלו. והקדוש ברוך הוא ברא עולם שיעזור לו למלא את התפקיד. יש תנאים, יש סביבה, זה יעזור לך למלא את תפקידך, זה מה שהקדוש ברוך הוא ברא אותך. ואומרים לעד, תיזהר, בשבילך נברא העולם, ואתה יחיד, לא, אל תעשה עבירה, כדי שבעבירה אחד אני יכול להפסיד את כל העולם. בשביל כל מה שנבראתי אני יכול להפסיד בעבירה אחת. כך מאיימים על העדים. זה מה שנדרש מהאדם, וזה האיום הכי גדול על הבן אדם. מה האיום הכי גדול על הבן אדם? אתה עושה כאלה שטויות, יצר המלך זקן וכסיל מנכשיל אותך בכאלה שטויות, שבעצם לפי מה שאנחנו אומרים זה הדבר שהכי קל לך לעשות. בסופו של דבר הכי קל לך לעשות את זה. נתנו לך טבע שאתה יכול לעשות את זה, נותנים לך מידות, יוצרים סביבך סביבה, הסביבה הזאת אתה יכול לעשות את הדברים האלה. העולם נברא בשביל מה שאתה נועד לו. זאת אומרת, מצד אחד זה הדבר שקל מאוד, לא דורשים ממך לעשות דברים שלא שייכים אליך. לא, יש דבר שלא, זה לא שייך אליי. מה שאתה צריך לעשות, כל העולם, כל מה שנברא, נברא לשירות שלך, שתוכל לעשות את זה, שתוכל למלא את זה. מצד אחד קל, מצד שני על זה בא היצר להכשיל את הבן אדם. הניסיון של האדם בעולם הוא בדיוק על זה, בדיוק על מה שהיה נועד. מצד אחד קל יותר, ומצד שני על זה כל המאבק שלו בחיים שלא ייכשל. ועל זה באה ברכה. על זה מועילה ברכה. על זה מועילה ברכה, שיהיה לך את עשייתא דשמיא,
שיהיה לך עזרה, שתוכל להתמודד ולנצל את כל מה שנברא בשבילך, שתוכל לעשות את זה. זה, כותב רבי רוחם, ההבנה הכללית שאנחנו צריכים להבין מה זאת ברכה. באים לבקש, היום כל היום הולכים לבקש ברכות, ברכות וברכות, בכלל פטורים מלעשות עבודה. העיקר 5, 6, 10, 18 ברכות, מה אתה צריך גם לעשות משהו? זה מה שרבי רוחם מלמד אותנו מהפרשה הזאת. צריכים להתברך, אבל אנחנו צריכים לדעת מה מטרתה של הברכה, והמטרה של הברכה שנוכל לעמול, לעבוד, להתקדם ולהצליח בזה. זה כל המטרה שאנחנו באים להתברך. וכל אדם יש לו את התפקיד שלו, וכל אדם צריך לעשות בדיוק למה שנועד. ובעובר לפני תקיעת שופר בראש השנה, הוא פעם אמר בישיבה, הוא אמר, נתאר לנו יהודי צדיק גדול, עשיר גדול, מחלק הרבה צדקה, מחזיק ישיבות, תומך תורה, והוא בא לאחרי 120 לעולם האמת, מגיעים כל המלאכים, ממש ערימה גדולה של מצוות, ערימה גדולה של מעשים טובים, הוא כבר מכין את עצמו להיכנס לגן עדן. כל כך הרבה סנגורים, אז איפה הוא יהיה? ודאי בגן עדן, רק איפה הוא יכול להיות? פתאום בא שמה איזה קטגור אחד, והוא אמר, אבל הוא רוצח האיש הזה. עם כל המעשים הטובים הוא רוצח. את מי הוא רצח? את הקצות. את אריה בכהן הוא רצח. הקדוש ברוך הוא הועיד אותו לתפקיד, שיחבר קצות החושן, שיחבר אבני מילואים, שיחבר שף שמייצר. זה מה שהקדוש ברוך הוא רצה ממנו. תארו לכם, הקצות, כמה תורה במשך דורות הספרים של הקצות הביאו, כמה תלמידי חכמים, המחשבה, השכל שהקצות פיתח. אחרי זה הקדוש ברוך הוא נתן לך את הכוחו, נתן לך את התנאים, נכון? היית עני מרוד. הקצות היה מסופר שהיו זמנים שהקצות היה צריך לחמם תחת הסמיכה שלו את הדיו כדי שיוכל לכתוב. הוא היה עני מרוד, ועל זה היה לו הניסיון. היה תלמיד חכם, יכול לקבל משרה מכובדת, ואולי גם היה יכול להיות עשיר ועל צדקה, והוא, הנס שלו והנס שלנו, שהקצות ידע מה תפקידו. הקצות ידע שזה הניסיון שלי, לא להיות קצות. יכול להיות שהיו מביאים לו, אם הוא היה הולך בדרך אחרת, היה השטן דואג שהוא יוכל לפזר צדקה ולהחזיק ישיבות ולתמוך בתלמידי חכמים. אבל מה היה קורה איתו? היה מגיע לאחר 120, היו אומרים, תראה מה רצחת. רצחת את עצמך, רצחת דורות של בני ישיבה שהם היו יכולים להיות תלמידי חכמים על ידי לימוד הספרים שלך. ובמקום זה חילקת צדקה, נהיית עשיר. עשיתי דבר רע? לא. אבל אתה עשית דבר רע, כי אתה נועדת להיות קצות, אתה נועדת להיות מחבר של שמייצר, ולכן זה האדם צריך לדעת למה הוא נועד. רבי עובר אמר את זה בישיבה לפני תקיעת שופר, בחורים שעושים חשבון הנפש. אצלנו
הרב אברמסקי כמה וכמה פעמים היה מזכיר בראש השנה, מעשה איש ופקודתו. אתה צריך לדעת למה אתה מופקד. רב אהרון קוטלר, זיכרונו לברכה, כשהוא היה צעיר, הוא היה במשפחה, מה אתם חושבים? זכה למשפחות כאלה שהרוב שלכם שייך, האחות שלו וכל המשפחה רצתה שיהיה רופא שיניים מעולה. זה כשהוא היה צעיר. והסבא היה צריך לשלוח את רב ראובן גרוזובסקי להביא אותו ממינסק פעמיים להושיב אותו בישיבה. ואחרי כן הקים ישיבה. הישיבה שלו נהרסה בשואה. הוא הגיע לאמריקה גולה, מחוסר כל. הוא החליט, אני פה מקים ישיבה. איך מקימים ישיבה? איך הלכו אז ראשי ישיבות מבית כנסת לבית כנסת, והיו דורשים דרשות, והיו תורמים להם. $0.50, $0.00, תרמו. וכשבארון קוטלר הגיע לבית כנסת בבלטימור, היה לו חבר מסלבודקה שהיה שם הרב רודרמן. אחרי שהוא דרש את הדרשה, ניגש הפרזידנט, הנשיא של בית הכנסת, ניגש לרב, שהיה חבר של אדם, ואומר לו, תראה, אני רואה שהחבר שלך הוא אדם מאוד עדין, אבל רבן היה יהודי נמוך, לא גבוה. הוא אומר, תראה, בשבוע שעבר דרש פה מישהו, סידרתי לו שיוכל להיות שוחט של בהמות. חבר שלך הוא אדם יותר מדי עדין, אבל אני יכול לסדר אותו שיהיה שוחט של עופות, יהיה לו פרנסה, ויוכל לשחוט עופות. ככה הציעו לו משרה מאוד טובה, הוא הרגיש שהוא נותן לו משרה טובה להיות שוחט עופות, שיהיה כשרות, שאדם היה שוחט. אני לא יודע אם הוא היה יודע לשחוט, זה אני לא יודע, אבל הפרזידנט הוא חשב שלא. אבל משבר, אבל מה לא יהיה לאדם שמאבד ישיבה ונמצא שנים בארצות הברית, מחוסר כל, מציעים לו, אפשר להיות שוחט עופות. ורבן לא שמע, למזלו ולמזל אמריקה. תראו לכם מה שהוא עשה. את כל אמריקה, את כל התורה, כל לייקפוט של עשרות אלפי תלמידים שהוציאה. ואם הוא היה מתפטר, אני אהיה שוחט עופות. הוא היה בא ואומר, לא עשיתי שום עבירה, אכלתי כשר, ודאגתי שיהודים יאכלו כשר. ככה הוא היה בא ל-120. מה היו אומרים לו? אומרים לו, ואיפה כל אמריקה? ואיפה ישיבת לייקווד? זה מה שהקדוש ברוך הוא רצה ממך. הקדוש ברוך הוא רצה ממך שתשב בסלבודקה ותשב שנים. תארו לכם, יש היום כאלה שאומרים, תשב 2-3, אחר כך תלך, תחזק כל מיני אנשים, לא, כאלה וכאלה. יש כל מיני אנשים שאפשר לחזק אותם. מה רבנו גם לא יכול? גם הוא יכול אחרי 2-3 ללכת, לחזק, להגיד דרשות. והסבא הושיב אותו ואמר לו, לא, אתה צריך לשבת. אתה צריך לשבת וללמוד ולהיות גדול. אם חס וחלילה לא היה שומע, זה הפירוש הוא איש אשר כברכתו. יש לכל אחד ואחד תפקיד בעולם, והשטן והיצר הרע מקטין אותנו. הוא אומר, אני זוכר בישיבה אצלנו, אני זוכר אני לא יודע אם כל שבוע, אבל כמעט כל שבוע היינו שומעים מהראשי וזיכרונו לברכה, הוא היה אומר להם,
אל תהיו, אומר לנו, אל תהיו ננסים, כך הוא היה אומר, לא להיות ננסים, זית נשננוסים לך, אל תהיו ננסים. בחור היום בא לישיבה, אין לו את האפשרות, מה מצפים היום מבחור בישיבה? מצפים, יש כל כך הרבה מעם ישראל, נערים וצעירים, איך כלל ישראל נראה היום? מה שמצפים מכל בחור שישקיע וישקיע וישקיע ויהיה גדול שיוכל לבנות. ייקח מישהו, נעשה אותו. לא, אל תהיה ננסים לך. אז אני זוכר את זה אולי כל שבוע. לא להיות ננסים. כי מי שזוכה היום להגיע לישיבה, אנחנו לא רואים מה שקורה. אנחנו לא מעריכים את זה. לא, מה הבעיה? באים לישיבה, ההורים רוצים. זה לא נכון. זה לא מה הבעיה. הברכה שברך יעקב, מה הוא ברך את אפרים ומנשה? בך יברך ישראל לאמור, יש שמחה אלוקים כאפרים וכמנשה. אומר רש"י, מה הברכה? כל אבא שיברך את הבנים שלו, יברך אותו לשמחה כאפרים וכמנשה. למה דווקא אפרים ומנשה? ראובן, שמעון, לוי, הם לא טובים? למה דווקא אבא, הוא בחר שכל אבא שמברך את הבן שלו, יברך את שמחה אלוקים כאפרים וכמנשה. מה מיוחד באפרים ומנשה? התשובה, מה בעיית הבעיות של צעירים בכל הדורות? בכל הדורות. הבעיה של אפרים ומנשה. תארו לכם, יוסף, צדיק, למדנו בשבוע שעבר, אבל איפה הילדים שלו גדלו? תארו לכם לגדל 2 ילדים, הם היו ילדים, גם הם היו ילדים. הם לא נולדו אפרים ומנשה, הם נולדו ילדים קטנים. איפה הם גדלו? בחצר המלוכה של מצרים. מה הייתה מצרים? התורה אומרת. מה היה חצר המלוכה של מצרים? אנחנו יכולים לתאר. יוסף לא יכל, לא משנה למלך. לא דיברו בבית של יוסף על כל בעיות המלוכה, ומי הסתובב שם, איזה אנשים הסתובבו, ואיזה נשים הסתובבו, ואיזה ילדים הסתובבו, ואיזה נערים. זה החצר של משנה למלך. ובמקום כזה יכול לגדל 2 שהם נהיים שבטים, הם שבטי כאן. מה הכוח? אנחנו יודעים למה אנחנו צריכים לשאוף. אנחנו מהיום הראשון שנפקחו עינינו, אנחנו יודעים מה מצפים מאיתנו, מה הייעוד שלנו, ואז אני לא מושפע משום סביבה, כאשר זאת הבעיה בכל הדורות. אנחנו יודעים גם בדורות שלנו. מה הבעיה של בחורים צעירים? בראש ובראשונה ההשפעה של הסביבה. סביבה טובה, לא רע. סביבה, משפחה, ידידים, קרובים, לאו דווקא חילונים. אבל משהו, תכלס, תעשה משהו, מה אתה? עוד פעם לומד. לא מבעיה שיש לבני אדם סביבה של אנשים יותר רחוקים, אבל הקושי לגדול, הקושי שהאדם צריך לגדול, הקושי שהאדם צריך למלא את התפקיד שלו, זה השפעת הסביבה. נו, אז תארו לכם, יש סביבה יותר גרועה מאשר חצר המלוכה של פרעה. יכול להיות יותר גרוע. יכול להיות סביבה שמשפיעה על אנשים
יותר מה שמשפיע סביבה כזאת כמו שהחצר של יוסף, אין מקום יותר גרוע מזה. ושמה, במקום המלוכלך הזה, מצליח יוסף לגדל שניים שהם שבטי שבטים כראובן ושמעון ילי. איך עושים את זה? כשהוא מצליח להחדיר בהם. זה התפקיד שלנו. זה הייעוד שלנו. פעם שאל אותי מחנך מאמריקה, איך אני מצליח להשפיע על התלמידים שלא יושפעו מהסביבה? אמרתי לו, לא תצליח. לא תצליח. איך אפשר להצליח? יש כזאת סביבה, איך אתה יכול להצליח? לא שייך. אמרתי לו, יש רק דרך אחת. יעקב אבינו היה בבית של לבן. גם הסביבה שלו, אני לא יודע אם זה היה כמו הסביבה שהיה לבנים של יוסף, ואנחנו יכולים לשער ולתאר שהסביבה של לבן לא הייתה בדיוק סביבה כזאת שמתאימה לחנך את ראובן, שמעון. אפשר לשער שהסבא לבן לא ישרה כל כך אווירה חיובית בכל הסביבה שלו, שזה בא יעקב ואומר, עם לבן גרתי, תרי"ג מצוות שברתי. איך? ולא אתה, כל הבית. ויהי לי שור וחמור. כשאני יודע שאני למעלה מכל זה, יש לי תפקיד לא מה שכל השברים והחמורים, נכון? תסתכל על הסביבה שלך שהם ויהי לי שור וחמור. אתה צריך להיות אדם גדול, אדם חשוב, אתה צריך להיות שבטים. רק כך. אמרתי לאותו מחנך מאמריקה, אל תגיד דרשות, לא דרשות יעזור לך. הדרשה שצריכה להיות, שכל בן ובת ישראל היא צריכה להיות שכל מה שמסביב הוא בן תורה, עתיד לי, הקדוש ברוך הוא דורש ממנו להיות חשוב בתורה, להיות גדול בתורה, לעומתו, הכל שור וחמור. אם את זה אתה תדע להכתיר. ככה לימד אותנו יעקב. תרי"ג מצוות שמרתי לא רק אני, כולנו, כל הילדים שלו. ויהי לי שור וחמור. נכון. משפחה, היו בני דודים, לא היו בני דודים. לבן, משפחה מפוארת, לא, לבן הערבי, וסתם היה מכובד שם. מה כל זה כנגד נער צעיר שהוא מתחנך, והקדוש ברוך הוא ייתן לו את התנאים ואת הסביבה, אם הוא ידע בדיוק מה הקדוש ברוך הוא מצפה ממנו, מה הקדוש ברוך הוא יקבל על זה עזרה, הוא יקבל על זה, כל העולם נברא בשבילו, אבל גם ניסיונות יהיו. לכן בך יברך ישראל. כשאדם ירצה לברך את הבנים שלו, מה הוא יברך את הבנים? ישמחה כאפרים וכמנשה. תהיה גאה במה שאתה צריך להיות. תהיה גאה במה שהקדוש ברוך הוא מועיד לך. תהיה גאה, תדע את הערך שלך. תדע למה שמועידים אותך. תדע למה שהקדוש ברוך הוא יעזור לך. אז מה המצרים האלה, הם יכולים להשפיע עליי, הם יכולים לשנות את הדרך שלי, לא שייך. רק זאת הדרך. וזאת ברכה. ברכה לנצל את הכוחות כדי לקבל את כל הסיוט וצייתא דשמיא. לנצל את זה למה שצריך לנצל.
אתם יודעים, רב שולם משפדרון היה מספר, תמיד, שולם מספר שהוא פעם בא במושב זקנים במטסדורף, הוא בא לבקר תלמיד חכם אחד, היה תלמיד חכם חשוב, יהודי בן 90, בן ציון אלפסי קראו לו. בדרך, כשהוא הולך שמה, אז הוא רואה אנשים מהמושב זקנים, יושבים בתחנה, יש תחנת אוטובוס, יושבים שם כמה זקנים, אחד אומר 20, השני אומר לא, 18, השני אומר 19. הוא לא הבין, אבל הוא עשה כעת במצוות, הוא הולך לבקר את מישהו, הוא אומר, אני אחר כך לברר, מה הבעיות שלהם? מה הם מתווכחים כל כך קשה? הוא עולה למעלה, הוא הולך לבקר יהודי בן 90. הוא אומר, נעמד, שאלתי איפה? מושב זקנים, חשב שהוא בחדר, לא, יש בו בית כנסת, הוא יושב למעלה בבית כנסת ולומד. הוא אומר, רב שולם, אני עולה לבית כנסת, אני רואה יהודי בן 90, גמרא כזאת גדולה, מאותיות גדולות, הוא לא שם לב שאני בא. הוא אומר, רבע שעה חיכיתי עד שהוא קלט שאני נמצא, הוא למד, פשוט הוא למד. הכרתי אותו, ברכתי אותו, אחר כך אני יורד למטה, הם עדיין ממשיכים שם, המספרים התחלפו, במקום 20, 25, 20, שאל, על מה אתם רבים פה? על מה אתם מתווכחים? אמרו לו, רבי, אנחנו משעמם לנו. לישון, לא נראה, זה כבר זקנים, כמה זמן אפשר לשכוב במיטה? גמרנו לישון, גם הנחנו תפילין, אנחנו דתיים, זה מושב זקנים דתיים. הנחנו תפילין, התפללנו, אכלנו ארוחת בוקר כשרה, נו, מחכים לארוחת צהריים. מה עושים בינתיים? מחפשים תעסוקה. אז אנחנו יורדים למטה וחיפשנו תעסוקה. אז אנחנו סופרים את האוטובוסים. היות ואנחנו זקנים, אז אנחנו מתבלבלים. לא סופרים כל כך מדויק. אז יש לנו על מה להתווכח, כי אחד מתבלבל ככה, אחד מתבלבל. ישבנו שעתיים, התבלבלנו על המספרים אוטובוס, מילאנו עכשיו כאן, אפשר ללכת לאכול ארוחת צהריים, מילאנו את יומנו. אומר רב שולם, הביטו מה ההבדל בין יהודי שיודע עד גיל 90, שיש רמב"ם, שאדם צריך ללמוד תורה בין צעיר, בין זקן, בין חולה, בין בעל ייסורים, הוא לומד כמה שהוא יכול. והאחרים, הם לא יודעים מה לעשות עם החיים שלהם. אור החיים אומר בפרשה, כתוב בפרשה, ויקרבו ימי ישראל למות. כותב אור החיים בפרשה, כל יום ויום שהקדוש ברוך הוא נותן לנו, זה כמו יעלום. כל יום זה יעלום. הוא אומר, אנחנו מקבלים יום. אנחנו צריכים את היום הזה ללטש, לשפץ. זה מה שאנחנו עושים. הוא אומר, אם בן אדם חכם, אז הוא לוקח את היעלום הזה, מלטש אותו, מחדד אותו, עושה שיהיה מבריק. אז מגיעים הימים של ויקרבו ימי ישראל למות, הימים נמצאים, יש לו שק שלם של יהלומים, מלטשים, יפים, זוהרים, ואברהם זקן בא בימים, יש לו את הימים שלו, יש לו. חס וחלילה אחרים, הוא אומר, תארו לכם, נותנים לבני אדם יהלומים, לא, מה הוא עושה איתם? לא מלטש, יותר גרוע, מלכלך, רחמנות מסכן הבן אדם הזה. יעקב ופרעה נפגשים.
תארו לכם, פרעה, מלך מצרים, נפגשים יעקב, על מה הם מדברים? יש פרשה, שואל אותו, כמה ימי שני חייך? הוא אומר, שני זקנים נפגשו, נפגשו שני זקנים, נו, וכמה אתה, איך אתה מרגיש? כואב לך בטן? מה? איזה מין שיחה זה? כמה ימי שני חייך? מה הפירוש? לא. הנושא הוא כמה ימים יש לך. פרעה ידע בסופו של דבר השאלה היא כמה ימים יש לך. מי שחי כמו פרעה אין לו ימים. אין לו. נגמרו. לקח את הימים שלו ובילה ובזבז אותם. אתה, יעקב, כמה אתה? הוא אומר לו, היו לי ניסיונות, היו לי קשיים, אבל יש לי אותם. יש לי את היום. עמדתי בניסיונות, עמדתי בקשיים, לקחתי כל יום ויום, ויש לי אותו. ליטשתי אותו, שפשפתי אותו, פרוש, כמה ימי של הערב? זה היה הנושא. הנושא הוא מה אדם עושה עם היהלומים שהוא מקבל. אני אומר לכם, אתם כולם שומעים את זה ממני כל הזמן. אני לא יכול, ממש לא נרגע. ולמה לא נרגע? כי זה מחייב אותם. זה מחייב. אפילו אותי, אני לא מדבר אתכם. יש פה יהודי, כולנו ראינו אותו, יהודי בן 96. מה עושים בדרך כלל יהודים בני 96? היהודי הזה בן 96, אכפת לו עולם התורה, אכפת לו אברכים, הוא הולך ונוסע עד לוס אנג'לס. אתם יודעים מה זה לוס אנג'לס? זה 20 שעות טיסה. זה השם ישמרנו. הוא הולך ולוקח את השנים, את ה-96 שנים שלו, ונוסע עד שמה, הוא דואג לעולם התורה. יהודי כזה הולך וכל האספה של בני תורה, לא אומר דרשה וכמה וורטים ככה, כולם יגידו, איזה חלפות. הוא הולך על כל אספה ואספה, מה הוא עושה? מעורר בני תורה, להקשות, לתרץ, לחיות בתורה. אתם כולכם מכירים אותו. זכינו שעמד על הבימה הזאת וניסה גם להחיות אותנו. אני יודע כמה הצליח, אני לא יודע, מקווה. הכרתם אותו. ככה עושה יהודי בצף שנים. מה זה עושה? מה זה צריך לעשות לנו? יש, שאומרים בחי יברך ישראל, ישמחה כאפרים וכמנשה, מה הפירוש? אדם צריך לראות דוגמה. סיפורים לא בעיה. היום כל הספרים מספרים סיפורים למכביר. ישמחה כאפרים וכמנשה פירושו דבר, תראה, יש פה דוגמה. יש דוגמה איך מצליחים לחנך, איך מצליחים לבנות אדם חשוב, שבטים. וזה כל מיני, אנחנו רגילים לסיפורים, אבל כשאנחנו רואים דוגמה חיה של עמל תורה, של גדלות בתורה, שלא לנוח בתורה, ולעורר ולגדל תלמידי חכמים, מה אנחנו צריכים לערוך? אפילו אני מקבל בזה מוסר, אני לא כל כך צעיר. בחורים צעירים, מה צריכים? דבר כזה? השם ירחם אם אנחנו לא נלמד מזה איזשהו מוסר. זה מה שאנחנו צריכים ללמוד, שהקדוש ברוך הוא ייתן לנו ברכה, כי מובטח לנו, זה מה שאומר רבי ירוחם. כל אדם למה שנועד בשבילו, העולם מובטח לו, עולם שלם. הטבע שלו יעזור לו, המידות שלו יעזרו לו, העולם יעזור לו. אבל גם הניסיונות והקשיים יהיו על זה. עם זה הוא צריך להתמודד. אבל הוא יכול להתמודד.
יש לו כוח להתמודד. מה היכולת? שידע מה חובתו שלך בעולמו, בעולם שלך. יש לך עולם שפה אתה נדרש, שהחובה שלך להיות היום. מי יכול לדאוג לכלל ישראל היום? מי? ראש הממשלה או שר הביטחון? מי אחראי לדאוג לכלל ישראל? רק עוד בן תורה ששואף להיות גדול. עוד אחד ועוד אחד ועוד אחד. ויש רק דרך אחת. כל יום ויום לדעת, זה יהלום שאני יכול לגדול איתו. אני יכול ללטש אותו. ולזכות לשק מעייני יהלומים. הלוואי ונזכה.